האוהדים פה עשו חתיכת אווירה לקראת המשחק. כן, האמת שזה תמיד כיף שהם מגיעים לאימון. פחות כיף שהם ככה מתפרצים למגרש, אבל זה חלק מההוויה שלהם והכיף שלהם, אז כמה דקות זה בסדר. אני חושב שיש אווירה מסביב המשחק הזה טובה, ואנחנו אוהבים משחקים כאלה ואוהבים את טדי מלא, אז מחכים ליום ראשון. יותר טוב מפה מכולם.